רבי משה קורדוברו בספרו אלים הכותב, בסוף גלותנו זה קרוב לזמן גאולתנו, התחזקו הצרות לישראל תכלית החוזק ויצר להם מאוד עד שישנאו חייהם. אומר רמק, יגיע המצב שאנשים ישנאו את החיים ויאמרו אל הערים כסונו ולגבעות פלו עלינו. אנשים יתפללו שהערים יפלו עליהם. כך אומר רבי משה קורדוברו. מפני הצרות הגדולות שיסובבו מכל צד ופינה. והרבו של הארי, הוא לא מזייף. מה שהוא אומר, הכל בול. והתרבה הצער עד שלא יפנו האבות אל הבנים. יהיה כזה צער שהבן יגיד לאבא, תעזור לי, אבל אני מפחד לעזור לך. אחד סיפר לי, הוא אומר לי, אבא, אני בן יחיד, הייתי עם קורונה. אני שומע את אבא שלי, אומר לי, אמא שלי, אל תתקרבי אליו, שלא ידביק אותך. עד שלא יפנו האבות אל הבנים. הוא אומר, זרקו אותי בסלון בלי שמיכה. ככה סיפר לי, בן יחיד. התרבו הצרות, הוא אומר, עד שלא יפנו האבות אל הבנים. אבא לא יכול לעזור לבן שלו. וכל מי שימצא את עצמו שלל, גיבור, ונוצח יקרא. והטעם כי השכינה תדין את ביתה, ויביאה על מסורת הברית כדי לזככנו אל הגאולה, ולטוב המוכנית לנו על ידי הנביאים. והטוב ההוא לא יכילו רעיון. אחרי זה איזה טוב יבוא, אפשר להסביר את זה. ומי הזוכים לזה? ומי יזכה לראות את הטוב הזה? שכל אחד יצטער כפי חיובו, ומי שיקשה עורפו יאבד, ומי שייתן צווארו בעול הצרות בסבר פנים יפות. מי שייתן צווארו בעול הצרות בסבר פנים יפות וייתן את שכמו לסבול, יצטרף ויזכה לקבל כל הטוב ההוא. וההנהגה הזאת תהיה בתכלית קושי הדין, כי הקליפות יגבו את חלקם כל מה שאפשר להם. אומר הרמק, מי ישרוד? מי ראה את הגאולה? מי שיקבל את האכזבות שלו עם חיוך. ומי שייתן צווארו בעול הצרות, בסבר פנים יפות. מי שייתן צווארו בעול הצרות, בסבר פנים יפות. המשגיח מסרב להחזיר את הבן שלו לישיבה. אומר לך, מצידי שילך לתיכון. לא מקלל אותו, לא שונא אותו. זה מה שהשם רוצה, זה מה שיהיה, מה נעשה? ייתן את צווארו בעול הצרות בסבר פנים יפות. אומר לי אשתו, אני מבקש ממך, אל תצאי ככה לעבוד, זה לא מכובד, זה לא יפה, עמדתי. לא שומעת לו. ייתן את צווארו בעול הצרות בסבר פנים יפות. ויקבל הצרות בסבר, ייתן צווארו בעול הצרות בסבר פנים יפות, וייתן שכמו לסבול. מוכן לסבול. לא, יאללה, אני מס לי ממך, בוא נתגרש. לא, אדוני, את לא דתייה, מה, אתה הרסה לי את הבית. ייתן את שכמו לסבול. יצטרף ויזכה לקבל כל הטוב. מי שיקבל את הסירוב של ביטוח לאומי, להכיר בנכות שלו, לא יקלל אותם ולא יריב איתם ולא לא ילך בית משפט, יקבל את כל הטוב של השם. מי שיקבל את הסירוב של חברת ביטוח להכיר בתאונה שלו, לא רוצים לשלם לו צ'ק, לא מכירים בירידת הערך, יקבל את זה, זה מה שהשם רוצה. מה שהשם רוצה אני מרוצה, לי לי לי, מה שהשם רוצה. אני מרוצה, לי לי לי, מה שהשם רוצה. אני מרוצה, מה שהשם רוצה. אני מרוצה. בנושק בכל גדול, אין שום עצבות, אין שום עצבות, אין שום עצבות בעולם כלל. רבנו שק בכל גדול,
שוב יאוש, שוב יאוש, שוב יאוש בעל הגלל. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה. הוא כותב, ומי הזוכים באותם הימים? כל אחד יצטער כפי חיובו, ומי שיקשה עורפו. מה? אתה לא משלם את החלק שלך? אני אראה לך מה זה. אתה לא יודע מי אתה מתעסק. וכל מי שיקשה עורפו. מה? אתה משגיח לו לקבל את הילד שלי? פסקבי לי, בכל הרנוף אני אשים עליך. תהייתי כזה עובד, בגש עבדך, תהייתי בגש עבדך, תהייתי כזה עובד, בגש עבדך, בגש עבדך, ריבונו של עולם, אני כל כך רוצה אותך, לא רוצה עוד שום דבר אחר מלבדך, ריבונו אני כל כך אוהב אותך, לא רוצה עוד שום דבר מלבדך. מי שיתן צווארו בעול הצרות בסבר פנים יפות. מה זה סבר פנים יפות? מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות, חיוך. אתה לא רוצה שאני מתעקס שאתה חייב לי? בסדר גמור, לא קרה כלום. מה, אתה לא רוצה לשלם לי על העבודה? סיפר לי פה איזה חשמלאי אחד בבורוך, הוא אומר לי, הרב, אני קבלן חשמל, בא לי איזה מישהו, מתחנה אליי, תן לי עבודות חשמל, אין לי פרנסה, אין לי פרנסה, אין לי פרנסה. נתתי לו איזה פרויקט, כך, תעשה שם, כל החשמל. נתתי לו גם את 70% מהכסף מראש, כך, שייך לחומר, שייך. יומיים ברח לי, לא עונה טלפונים. אין, הפרויקט עומד, לא עונה לי גם. איך להריב איתו, מה אני אעשה לו? נתלה אותו על מנורה, נתלה אותו. אתה באת, בכית לי, תן לי עבודה, תן לי עבודה, תן לי, אתה תהיה עבודה. קיבלת 70% מהכסף, אתה בורח לי. אמרתי רק רגע, אבל אני יהודי עם כיפה, לא, אני מאמין שהכל זה השם, לא, הכל זה השם. השם עושה משהו טוב פה, אני לא יודע מה, יאללה, נוותר לו. הלך, לא עוני לטלפונים, לא עוני, יאללה, מה? הלך, תעשית עבודה בחינם, אומר. איך שסיימתי את העבודה, מתקשרים אליי אחרי כמה ימים, בן שלי היה ברופא שיניים, מרפאת שיניים, תבוא מהר דחוף, הבן שלך בטיפול נמרץ. היה ברופא שיניים, איך הגיע לטיפול נמרץ? אני רואה את הרופאת שיניים בוכה, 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 מה קרה? מה אני אגיד לך, בטעות חתכתי לו את הווריד בפה עם הסכין, כל המשפיה השפריץ אדם, כל המרפאה השפריץ אדם, כמעט הוא מת לי בידיים, הילד שלך. ברוך השם, ברגע האחרון הצילו אותו, בוכה, בוכה. אל תדאגי, ויתרתי, השם יוותר לי, לא יהיה לו כלום. השם ויתר לי, הלך הילד בית חולים, צוחק, שחק עם בובו, שחק, זה הכל בסדר. מידת הוותרנות תחיה בעליה, ותצילהו מצרה וצוקה. לא יודע אנוש ערכה. ומי שייתן צווארו בעול הצרות בסבר פנים יפות. גנבת אותי? לבריאות שיהיה לך, מברוק שיהיה לך, ישיר לך שירים, אני אשיר לך. ומי שייתן צווארו בעול הצרות בסבר פנים יפות, וייתן שכמו לסבול, יצטרף ויזדכה ויקבל את כל הטוב, אומר הרמק. מי שיהיה מוכן לקבל השם, תנקה אותי, תרחץ אותי השם, מה שאתה רוצה תעשה. לא מקשה עורפו, עורפיכם אל תקשו עוד. אומר השר מכאן מצוות עשה מן התורה, שכשנשתנו ענייניו של האדם יאמין שהם לטובתו. ככה איזה שינוי בחיים, אתה צריך להאמין, זה הכי טוב לי. עורפיכם אל תקשו עוד, אל תריב איתי, אומר השם. סמוך עליי. אני אבא שלך. אני לא אעשה לך רע. אבינו אב הרחמן, לכן אומר רבנו השפת אמת, ותאמרו בשנאת השם אותנו הוציאנו ממצרים, ואמרו רבותינו נתנה עליי בכל על כן שנאתיה, ופסוק זה גרם כל החורבן.
שיהודי אומר, השם שונא אותי, תראה, זרק אותי לבית חולים, השם שונא אותי, זרק אותי למס הכנסה, תראה מה זה. השם שונא אותי, עשה לי גירושים, תראה, כנראה השם כועס עליי, שונא אותי, תראה. זה גורם לך את כל החורבן, המילה הזאת, השם שונא אותך. השם שונא אותך, עשי לך גירושים, כי אני שונא אותך, אני עושה לך. נרחמתי עליך, כמו שתאבד את הלב, באתי לך את אשתך, אומר ש... אומר השפת האמת, וזה גרם כל החורבן. וכשבני ישראל מקבלים איסורי הגלות באהבה, ומאמינים כי הוא חסד, מעים על שם יתברך. כשיהודי אומר לשם, מה שאתה עושה לי זה חסדך. זה החסד שלך, מחלקי לחיים בחסד, זה חסד, זה מתנה אתה עושה לי. כי הרבית טובות עליי, טובות. היי, כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי. מה? לך והכל אך לך שמיים עפרת היי ואנחנו עמך עמך וצונך ואנחנו חפצים רצונך יודול השם ויודול השם חסדו ויודול השם ונפלאותיו לבני האדם ויודול השם ויודול השם חסדו ויודול השם ונבלעותיו לבני ידה כי הזדיע נפש אי ונפש רעבה מילה מילה טוב כי הזדיע נפש שוקקה אומר השפת אמת, הרי במיגור, שבני ישראל מקבלים איסורי הגלות באהבה, מקבלים את ליברמן באהבה, מקבלים את לפיד באהבה, כפיים מקבלים אותו, ימים עליהם במלך, זרים לו. אומר השפת אמת, ומאמינים כי הוא חסד השם. מאמינים, במקום שיצר עוד איזה טלפון בעולם, שיקח לו את הילדים לרחובות, זה השם הביא את ליברמן, זה חסד השם זה. היה צריך לצאת עוד איזה טלפון, אני יודע מה, עוד איזה מכשיר שהיה מקפיץ את כל הנוער, מוציא אותם מהישיבות. ומאמינים כי הוא חסד השם יתברך, כמו שכתוב את אשר יאהב השם יוכיח. ולכן בני ישראל מדוכאים בעולם, וזה המפתח של הגאולה, אומר השפת אמת. אתה רוצה גאולה? תתחיל להביא זה חסד השם. תתחיל למחוא כפיים לבעיות שלך. תתחיל לרקוד בבעיות שלך, תגיד איך גנבו אותי, מה נפלו עליי מס הכנסה, מה עליי מכל העולם נפלו עליי, על הדלפון כמוני נפלו, מיליונרים אנשים עליי נפלו, טובה עשיתי לך, וכל שתלך להדסה, אמרתי לך תלך לגבעת שאול למס הכנסה, כנפי נשארים אתה רוצה, אתה רוצה להדסה אתה רוצה, רחמתי עליך אומר השם, שם יש פחות קנטינה, אפשר לקנות משהו לאכול, לשתות, בית חולים לא היית אוכל או שותה, זונדה היית, מה אתה? חמתי עליך, אומר השם. מה אתה מתמרמר? מה אתה מוכזב לי? מה אתה עצוב לי? שבור לי? מי ילשין עליי? מי ילשין? מה אתה יורד על הילדים בבית? מה הם אשמים? מה אתה רוצה מהם? מה אתה עושה פרצופים לאשתך? שהיא בזבזה וקנתה אותו חדש? מה אתה רוצה מהם? תן לה לחיות. מה אתה... הטוב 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 גילו חלו רחמך והמרח גילו תמו חסדך כי מעולם כי מעולם עולם כיווינו לך הטוב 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 גילו חלו רחמך והמרח
גילו דבו חזדך גימעולם, גימעולם, גימעולם. וזה מפתח הגאולה, כמו שחד, זה תחילת הגלות. איפה התחיל כל הגלויות? בשנאת השם אותנו. השם שונא אותי. השם שונא אותי. השם שונא אותי, הפיל אותי לצרה הזאת. אותי השם לא אוהב. אז וחלילה, חי אני נאום השם, אני נשבע לכם בשם שלי. אם אחפוץ במות הרשע, אם אני רוצה אפילו רשע שימות, אני חס ושלום. אני אוהב את כולם, נשבע לכם, אומר השם בשם שלי, נשבע לכם. אהבת עולם אהבתנו, אני אסנא אותך בחיים, אני לא אסנא אותך. אילו יודע, יודע כמה שם אוהב אותו. אילו יודע, יודע שם אוהב אותו. אילו יודע, כמה שם אוהב אותו. אילו יודע, יודע שם אוהב אותו. היה שמח, שמח ורוקד. היה שמח, שמח ורוקד, שמח ורוקד 120 שנה. אילו יהודי היה יודע מה זו אמונה, אילו יהודי היה יודע מה זו אמונה, אילו יהודי היה יודע מה זו אמונה, אילו יהודי היה יודע מה זו אמונה. היה שמח שהם כללים אותו, היה שמח שהם שרבים לו, היה שמח שגונבים אותו, היה שמח שעושקים אותו. אם הייתי בא לחשמלאי הזה לפני שבועיים, הוא אומר לו, תשמע, תוותר לו, לא נורא בזה. אה, זה רצון השם, מדי, תפסיק, הרב, מה אתה רוצה? הוא אמר, יושב שבעה על הבן שלו. אם הוא לא מקבל לוותר לו, יושב שבעה על הבן שלו, פשוט. הקדוש ברוך הוא הלכת עם האמונה, האמונה תחיה בעליה, באמונתו יחיה. באמונתו יחיה, אתה חי בזכות האמונה, אתה חי, בזכות מה אתה חי? אם אני הולך בלי אמונה. לא, זה אדם רע, זה גנב, זה נוכל, הטעה אותי. זה אמן הרשע, זה ערב רע, שמאלני, בוגד. תנא דבליה, הוא אומר, וכל כללה וכללה שהיה מקלל ירמיהו את ישראל, היה הקדוש ברוך הוא מתענח כנגדו. אליהו הנביא אומר, ירמיהו היה קלל אותם, זרקו אותו לתית, זרקו אותו לבור, זרקו אותו לכלא. צוץ אדוניקה ציפור וידו אבן בי, כמו ציפור היורים בו. הוא התחיל לקלל אותם. רשעים, שמאלנים, בוגדים, צעק להם. אומר אליהו הנביא, והיה הקדוש ברוך הוא מתענח כנגדו. והלו כמה פסיעות רצו לפניי, הפחות שבפחותים שבהם. ואם לנבוכדנצר שלוש פסיעות, שילמתי כל כך הרבה, מה להם אני צריך לשלם? כן, מה אתה מקלל אותם? נבוכדנצר עשה לי שלוש פסיעות, כמה שילמתי לו? שלוש דורות של מלכויות. הוא, הבן שלו, נכד שלו ישבו על הכיסא. 70 שנה ישבו על הכיסא. 45 שנה לבד נבוכדנצר ישב על הכיסא בלי אופוזיציה. גם את חיית השדה נתתי לו לעובדו. חיה ראתה אותו, השתחווה לו. הרי היה רואה אותו, משתחווה לו. וכל הגוי אשר לא יעבוד איתו, אנוכי אדרוש ממנו, אומר לו השם. ולמה? מה הוא עשה? שלוש פסיעות. כל החיים שלו לא עשה כלום לאלוהים. רק שלוש פסיעות. והיהודי כמה פעמים רץ לברית מילה? כמה פעמים יהודי רץ לכיפור? כמה אני צריך לשלם לו על זה? מה אתה מקלל אותה? מה אתה... הקדוש ברוך הוא צועק על ירמיהו, מה אתה מקלל אותה? אנחנו באיזה קלות, שמאלנים, בוגדים, כופרים, ערב רב, רשעים. וואי, וואי, וואי עלינו. איפה האמונה שלנו? בגרביים האמונה שלנו. יש לנו אמונה בשם, אנחנו שהכל לטובתנו, הכל למעננו. אומר השפת אמת, וזה מפתח הגאולה. מי שרוצה לפתוח לעצמו גאולה, מי שרוצה להביא את הגאולה. גואל יבוא רב עליליה, גואל יבוא עם אליה, גואל יבוא רב עליליה, גואל יבוא עם אליה, יבוא יבוא.
גואל יבוא. אז הוא אומר, השפת אמת, זה מפתח הגאולה. מה? מפתח הגאולה שבני ישראל מאמינים כי הוא חסד השם יתברך. שבאמת השם יתברך אהב את דור המדבר. מכל מקום כשאמרו בשנאת השם אותנו נהפך להם, על כן שנאתיה. אני שונא אותך, אתה לא מקבל את זה באהבה. עכשיו אתה תראה מה אתה תספור. מכל שכן, בתוכחות עלבון, אגם שמשורי משפט ודין, אדם עשה עוונות. משפטים מדבר אותך, השם מביא לו איסורים. יכול להפוך כל האיסורים לאהבה על ידי קבלת התוכחות באהבה. אז אתה מקבל את זה באהבה, כל המתהפך לה, אני אוהב אותך עכשיו. אני מאוהב בך עכשיו. אומר השפת אמת, כמו שאת הגלות התחילה, הפסוק הזה בשנאת השם אותנו. וחיית המרגלים, השם שונא אותנו, השם שונא אותי, השם שונא אותי. השם שונא אותך? כן, למה לא מתחתן גיל 40? כנראה אותי השם זרק, מה זה שונא אותך אני? בתוכנית של החיים שלך כתוב, אם יבוא לחלד אתה תמות, אני לא תוכל להתחתן. בתוכנית של החיים שלך כתוב, שאם יבוא לחלד תמות, חכה לתפילות שלך, שתשנה את התוכנית הזו, אני תוכל להתחתן. אני לא תוכל להתחתן, אני מפריע לך, אני אורס לך כל שידוך, אומר השם. אני רוצה אותך חי. אני עושה חסד איתך, אני עושה. אני שונא אותך, אומר השם. ואומר השפת אמת, וזה פירוש אהוב את התוכחות, להאמין כי התוכחות הן אהבה, כשיודעים שהמוכיח אוהב נאמנו, ועל ידי זה יתהפך באמת לאהבה, וזהו שכתיב על כל פשעים, תכסה אהבה. ואיך יכולים לבוא לאהבה שיש לאדם פשעים? רק שמקבל את התוכחות והאיסורים מהאהבה. אז זה כתיב לכונה ולבחך, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג אלבין. פירוש. על ידי קבלת התוכחות התלבנו החטאים. כשאדם מקבל את האכזבות שלו, בת שלו רוצה את חטאים נהג מונית, הוא רצה אברך. הוא השקיע עליה כל החיים, סמינר לקח אותה על הכתפיים שלו, לקח אותה. נו, אני רוצה את הנהג מונית הזה. מה, זה לא מתאים לה, זה לא מתאים למשפחה. אם לא הוא, אני לא מתחתנת. קבל את זה, השם תוכחות, קבל את זה באהבה, השם. זה מה שאתה מייסר אותי, השם, איזה רחמן אתה. רחמן, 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 חוזלם לו אלמד אדם, רחמן, רחמן, חוזלם לו אלמד, עושלח אל העצר, אושלך אל העציר נאמן, אושלך ציר נאמן, אושלך אל העציר נאמן, נסדר אותי לה נגיל, נגיל לה ללויה, נגיל לה בזמן, בזמן, נגיל. כל הפשעים שלך, אם אתה אוהב מה שאני עושה לך, חיסית על כל הפשעים שלך. חיסית על הכל. בלי צומות, אכלת קבב עם סטייקים, הכל. בלי צומות, בלי תעניות, בלי מעמקות, בלי שום דבר. רק תקבל מה שאני עושה לך באהבה. אל תקשה עורף. אל תלך לריב, אל תתקוטט, תלך בתי משפט, תלך עורכי דינים. השכן רב איתך, תיקח את האופנים של הילד מהקומה, אני לא רוצה שתשים אותם. אני אבעד בית פה. מה מפריע לך? כניסה כמו בית מלון, לא בי, מה יש לך? לא? אני פדן, לא יכול לראות פה אופניים, אומר לך. לא רב איתו, לא מקשעור פה, אין בעיה, אני אקח את האופניים כל יום שיש קומות, אין מה. כל טוב אדוני. רק שנשאר חברים, בסדר? אתה חבר שלי? יופי. רק תהיה חבר שלי, טוב? אני אראים אותם שיש קומות כל יום, אין מה. זה מה שאתה מייסר אותי, השם. איזה רחמן, איזה אלוהים טוב אתה. איך אתה טוב איתי, השם? איזה טוב, השם. איזה טוב, השם. איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב, השם. כמה טוב, השם. כמה טוב. כמה טוב, השם. תודה רבה לך, השם יתברך.
על השכן הנחמד הזה, תודה רבה לך שמתברך, על השכן הצדיק אז, בזכותו אני לא בצנתור, איזה שכן טוב, איזה... זה מה שאתה עושה לי, תראה קינסון, תראה אנשים פילפסיות, תראה אנשים... אשתו, זה שכן קיבלנו, אין לנו מזל בדירות אנחנו. טובים נופלנו נכסים, הנכסים הכי גדולים נופלים עלינו. אני שונא אותך, אני עשיתי לך משהו, עכשיו אתה תסבול. נו, השם, איך אתה מרחם עלייך, אתה אוהב אותי. זה מפתח הגאולה, אומר השפת אמת. שום דבר לא יפתח את הגאולה. קבל מה אני עושה לך באהבה. הוא לא מחזיר לך את הכסף. המנהל בעבודה נותן לך את השעות נוספות. אל תרים, קבל באהבה לך ביתה, יאללה. איך, קבל באהבה. אומר המרמק, מי יראה את הטוב האמיתי של השם אחרי הצירוף הגדול? אנשים יגידו, הגבעות כסונו, הלוואי פה על היער הזה מהצרות שיהיו. איך אומר הרמק? אומר, זה מה שיהיה. הצרות ילכו ויתגברו. הוא כותב. סוף גלותנו, קרוב לזמן גאולה, התחזקו הצרות, תכלית החוזק, ויצר להם עד שישנאו חייהם, הוא אומר. אנשים יגידו, הם עשו בחיים. שיעור ההתאבדויות בעולם רק עולה, אבל יגיע מצב. ויאמרו להרים כסונו ולגבעות פלו עלינו. לוואי פה עלי הבניין הזה כבר, נגמור את החיים האלה. מפני הצרות הגדולות שיסובבו מכל צד ופינה. ומי תהיה לו נחל? מי יישאר? מי ישרוד? הוא אומר, ומי שיתה צבא. מה שהשם יביא לו בכלל מקבל, אז השם יבדה אותו בדברים קטנים, אבל מי שלא יקבל, וואי וואי מה שמחכה לך. מי שיריב בתי דין, בתי משפט, בתי רבנים, יאללה נלך לבורר, נלך לזה, נלך. אחד מלעד אתמול כותב לי, הרב, לנו קהילה, ציבור, בנינו בית כנסת, הלכנו לאיזה גבאי, לנו איפה להיות. מה, הנה יש לי פה צריף, תיקחו את עצמו. השקענו 120 אלף שקל, שיפצנו אותו, איזה יופי. שמנו כיסאות, שמנו זה ארון קודש, 80 אלף שקל הבאנו, כל הציבור בא, חצי לעד באים אלינו, מתפללים, עושים תפילה עם שירים, ניגונים, זה. זה הגבאי ראה, אין לו אנשים בבית כנסת, כולם הולכים לשם. שלח להם מכתב עורך דין, תום חודש אתם מפנים. תום חודש אתם מפנים, זה המקום שלי. מה השקעתם? אני אשלם לכם. יאללה, תצאו מפה. זה שלא. השם גרש אותך. השם לא רוצה. לא חסר בתי כנסות בלעד. לך שם, לך שם. זה שלא, מה אתה רוצה? השם אומר לך, תצא מפה. אל תריב איתו, לך תבית משפט. מה פתאום בית משפט? השם, אתה לא נהנה כנראה מהתפילה שלנו. לא צריך, לא קרה כלום. יש בתי כנסת, זה לא שיש מד. אין תורה, יש. כל מטר יש שם בכנסת. לא יהיה מריבות, לא. אתה רוצה את המקום, קח אותו. שום דבר בעולם לא עושים לך. שום דבר. רק שעת עשמד יש, חמים בתורה. ברוך השם, היום תשמור תורה, תעשה מצוות. לא רבים על כלום. שום דבר בעולם, אומר הפלא יועץ, לא תצא לריב עליו. אין שום ערך בעולם ששווה לאבד את השלום בשבילו. ספר תורה תשרוף, אל תאבד את השלום. פנחס מקוריץ אומר, תוותר על כל המצוות, שלא יהיה פירוד בין יהודים. לא אומר פנחס מקוריץ, זה החורבן שלנו. לא מאמינים, זה השם, הכל זה השם. הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. ולכן אומר הרב, בנים גידלתי ורומנטים והם פשעו בפירוש, הקדוש ברוך הוא רצה להעניק את בני ישראל בבחינת גדלות ורוממות. אני רציתי להעניק אותך בעולם שאתה בגדלות ורוממות וטוב לב תחת גפנו.
אבל כיוון שקלקלנו זה הדרך, צריך לתקן את הכל לידי הכנעה ושבלות. עכשיו להיכנע, זה מה שהשם רוצה. השם רצה אתנו גדלות, רוממות, מה שאתה רוצה תקבל. עכשיו אתה צריך לתקן רק לידי הכנעה. אז הכנעה, מה שאתה רוצה השם, קבל את זה, מרים ידיים. אין לי נשק, דגל לבן, דגל לבן. נכנע, נכנע השם, מה שאתה רוצה, נכנע, נכנע. ונכנע השם, זה מה שאתה רוצה. ואומר הרב, ובנקל יותר לתקן בדרך ההכנעה, על ידי שפלותנו, כמו שכתוב, ושפלת, מהארץ מדברים. וזהו שחטאנו לבנה בזמן שהגדילנו ורוממנו, צריך לתקן לידי ראש, שגם ברוב שפלות מתחזקים באמונה, וזה תיקון החטא מידה כנגד מידה. השם רצה להניג אותנו בגדלות, בית המקדש, שירדת מהשמיים. חזל לא אומרים, כל מי שהיה בא לירושלים היה שמח, מעולם לא היה בריאה בירושלים עצבה. קלקלנו את זה, אומר השם היום, רק הכנע, אני רוצה אותך נכנע, מה אני עושה לך אתה נכנע. זה התיקון. נכנע לשם, ראית כי נכנע אחיו לפניי, לכן לא אביא את הרעה בימיו. הוא נכנע, אני אוותר לו על הכל. הוא אומר החובת לבבות, ומהי הכניעה והסימנים שבהם תתברר הכניעה מן הנכנע? כשיפגע לו פגע בממונו, גנבו אותו, שקו אותו, רימו אותו, או יקרה לו מקרה בקרוביו, תוך אותו לא חותם את עצב ירושה, פתאום אבא שלנו תוצאת לו כסף, ואם יגבר הכעס על החרדה, אם יגבר הסבל על החרדה, וירצה בגזרת הבורא, ויצדיק את דינו, יורה על כניעתו הטובה. אם יגביר הסבל על החרדה, מוכן לסבול יותר מהכעס. יש לו כעס בלב. איך אתה לא משלם לי? יגביר את הסבל. הסבל, אני אסבול, לא אכעס. ויגביר הסבל החרדה וירצה בגזרת הבורא. כן, זה הכי צודק. זה הכי נכון שהוא לא משלם לי. ויצדיק את דינו. יורה על כניעתו הטובה. אתה נכנעת לשם אתה. אתה הכנוע. נכנעת, תיקנת את כל חטא הגלות שלך אתה. כל חטא הגלות שלך תיקנת. זה הכניעה, אומר השפת האמת. השם רצה דרך אחרת. השם רצה משנות ליבנו לטובה, מה שאתה רוצה תקבל. חז"ל אומרים, היה אדם מקיף את בית המקדש, מה שהיה רוצה היה מקבל. על דעת כן בעיניו שלמה המלך. מה שאתה היית רוצה, נאבדה לך אבדה, היית עולה בית המקדש, עושה סיבוב. סביב בית המקדש נמצאת האבדה כתוב. המדרש מספר באבות רבי נתן, אחד נאבד לו ספר תורה. עלה בית המקדש, עושה סיבוב, מצא אותו על המקום. מה שאתה רוצה לצאת אתך, אבל חרסתם, רבתם, סניתם, תקוטטתם. לא האמנתם בי. הדרך לתיקון עכשיו זה רק הכניעה. מה זה הכניעה? מה שאתה עושה השם אני מקבל. לא רב עם אף אחד. אין עוד מלבדו. הכל זה אתה עושה השם. אז מה, אני אריב איתך? אני אריב עם השם? משתהל. המשגיח של מאיר, יש לו ספר על אמונה, כל בחור אישיות צריך לקרוא אותו. אומר רב חזקאל למשתן, וכל החטאים אינם חמורים כמו חסרון אמונה. כל החטאים שתעשה בתורה הם לא כל כך חמורים כמו חסרון אמונה. לא חילול שבת, לא עריות, לא גזל. כמו חסרון אמונה, שהכל זה השם לטובתי. כל החטאים כולם אינם חמורים כמו חסרון אמונה. ולכן בשאר החטאים לא יעזבהו הקדוש ברוך הוא. כל החטאים, אני אהיה איתך, אומר השם, ואני השם השוכן איתם, תוך תומתם. אבל כשחסר באמונה, הקדוש ברוך הוא עוזבו ולא עוזרו. אתה לא מאמין בי שאני אלוהים טוב.
אותו מילים כותב רבי נחמן מברסלב, תראו מה זה, אותו מילים, בנפילת האמונה, שר ממנו השם, ובאים עליו חולאים ויסורים קשים ורעים שאין להם תרופה, וזכות אבות ולא תפילות יחזר. אומר רב חזקאל משתן, השם עוזב אותו. וזה מה שקרה בחטא המרגלים. כיוון שביקשו נשלח לנו מרגלים, והיה פה חסרון אמונה, כי הקדוש ברוך הוא אמר להם, אמרתי לכם שהיא טובה, אני אומר לכם זה טוב, למה אתה לא מאמין? אני אומר לך זה טוב לך, למה אתה לא מאמין לי? לא מאמין לך השם, זה טוב לי. לא אומר לך זה טובתי שאשתי פטפטת עם השכנים, לא מאמין לך זה טובתי. לא מאמין לך, אני לא מוכן לחיות איתם. אני אומר לך זה לטובתך, לא מאמין לך השם. רוצה להתגרש, לא רוצה. לא רוצה אישה פטפטנית. אבל תאמין לי, זה לטובתך. לא מאמין לך, השם. השם לא מאמין לך. זה החטא המרגלים. אני אומר לך, היא טובה הארץ. לא מאמין לך, השם, אני רוצה לראות בעיניים. אומר רב חזקאל לוינשטיין, ובשעת חסרון אמונה משאירו הקדוש ברוך הוא ביד טעותו, אז לך תתעה. מה קרה? ויבכו עם בלילה הוא, בכייה לדורות. יאללה, עד שיבוא משיח נפקד שעה באב. למה? לא סמכו על השם, זה לטובתך. לא סמכו. לא סומך עליך שזה לטוב. אני אמרתי לך, כל דוד רחמנא ליתם עמים. למה אתה לא סומך עליי? לא מאמין לך, זה לטובת השם. לא מאמין לך. אני אמרתי לך, קבלן ש... ויעשה חיתומים טובים, ויהיה חדירת גשם, ואתה קורא לו לתקן, יש חריות שנתיים לדירה. בכלל לא, הוספת את המחסן לדירה, זה שינוי בטאבו, זה שינוי בזה, אני לא מתקן לך. מה זה קשור הוספתי מחסן לדירה? יש פה נזילה מכיר מערבי בכלל, לא, לא, לא מתקן. לא רב איתו. לא בית משפט, לא כלום, מה פתאום. זה לטובתי שיהיה נזילה בדירה. בשבילי. השם רוצה שיהיה לך סדק בקיר ולא סדק בעמוד שדרה. מה אתה מעדיף? מחמנות של השם. אני מרחם עליך, אומר השם. רחם עליך. אתה לא מאמין לי שאני מרחם עליך, אומר השם. ואומר רב חזקאל לוינשטיין, ולכן בא חבקוק ועמידה מעל אחת. צדיק באמונתו יחיה, כי האמונה היא אחת. תשמעו מילים של ראש הליטאים, חזקאל לוינשטיין. האמונה היא אחת והיחידה, עליה מחויבים לעמוד. על זה אסור ותר. האמונה זה הדבר היחיד, אומר רב חזקאל לוינשטיין, שצריך למות בשבילו. אין. כי בשעה שעומד על האמונה, אף על פי שרחוק משלמות ולא תיקן את מידותיו הנפסדות, או שתוקפו יצרו ונכשל בחטאים, מכל מקום יהיה לו תקווה. ואין הקדוש ברוך הוא יכניסו לבוץ. אני אוציא אותך מעבירות, אל תדאג. כי אתה מאמין בי, שהכל אני. רק עליך צריך למסור נפש, על האמונה. לא מוותר על האמונה, השם, הכל לטובתי. כל בשבילי. בן שלך לא קם בית כנסת בשבת, עושה צרות, עד שבא להתפלל את הנשמה מוציא לך. זה לטובתי. יאללה, נמאס לי ממך כבר, יאללה, לך תחתן, תעזוב את הבית הזה. זה טובתי, זה השם, איזה צדיק, איך זכיתי בילד כמוך שאתה עושה לי כאלה צרות? איזה צדיק אתה. אתה, אני אוהב אותך יותר מכל הילדים, אתה. בזכותך, אני לא בנוירולוגיה. איזה צדיק אתה, איזה ילד טוב אתה, איזה... תחזק באמונה, כן.
סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. ואומר רב חזקאל לוינשטיין, ולאמור מובהר היטב מדוע עיקר מלחמת היצר היא רק על האמונה. יצר נלחם עם האדם רק על האמונה, הוא נלחם איתו. אל תאמין שאני עושה לך טוב. הוא משתדל לערבב נפשך ולספק אותך בדברים הברורים לך, שכיוון שהאמונה היא החבל היחידים והוא קשור המושלך במים לידי הקברנית, ובשעה שמנתק אמונתו מתנתק לו החבל. כשאתה לא מאמין שאני עושה את עבודך, אתה בסערה בלב ים לבד. כמו שאתה מאמין לטובתך, אני מחייב בידיים שלי, אני אוציא אותך, אל תדאג, אומר השם. מכל מחרבולת אני אוציא אותך. רק תאמין שאני עושה טובתך. ואדם לא מוכן להאמין שהשם עושה טובתו. לא מוכן. פליג, רב, כליל, מתעצבן, מאשים, מחרים, מחרים. אנשים מחרים את המשפחה שלהם. בכלל לא מדבר עם אבא שלי. מה, אתה נורמלי? אתה דתי? אתה לא מדבר. לא מדבר עם אחי. אתה בסדר אתה? אומר רב חזקאל לוינשטיין, לכן משתדל היצר בענייני אמונה, כי על ידי זה ירוויח וינצח את כל המלחמה. זה מה שהוא רוצה יצר. צבאות עבירות זה כסף קטן בשבילו. תעשה לו, תעשה לו, מפריע על יום. אני אעיר אותך בבוקר לתפילה, אומר לך יצר. אני אתווכל נטלה ליטול מים ליד איזה תת ידיים לארוחה, אני הכל יעזך. רק תעשה טובה, אל תאמין שמה שקרה לך היום, ההפסד, הנזק, זה לטובתך. תתעצבן, תקלל, תרים, תאשים. תנקום. זה מה שאני רוצה לך. תן לי את האמונה, ככה הכל אומר חייצר. עשה את כל המצוות תעשה. תכה ללמוד. אני אסדר לך מסגן טוב, אני אסדר לך סטנדר, הכל. חברות הטובה, הכל אסדר לך. רק תן לי את האמונה שלך. ואומר אורחות צדיקים, ואיזה דבר מביא את האדם לאמונה? שלא יתנועע משום דבר רע, ויקבל עליו הכל בשמחה. לא תזדעזע כרחם. מה קרה, קרה, מה זה? אה, תשמע, אתה עשית פה הרבה כסף, הפסדתי הרבה כסף. לא יתנועע משום דבר. הוא יקבל, איך הוא אומר, וזה בהלה. לא, זה מה שאני אומר, בסדר. ויקבל כל הבא עליו בשמחה, כי זה דומה לעבד שמכיר את אדוניו, שהוא נדיב ורחמן. עבד שמכיר את האדון שלו, איזה לב רחמן יש לו. איזה טוב לב הוא. הוא משלם לעושה שליחותו שכר גדול. ובעד שיכביד על משרתיו עבודה קשה, מטיב להם טובות גדולות. הוא מגדלם ומנסיעם. ואנשי עצתו אוכלים על שולחנו, ומרכיבם במרכבת המשנה אשר לו. ומפקידם על ארצו, אין ספק שזה העבד. היודע ומכיר באדוניו, שיעשה רצון אדוניו בשמחה. מה אתה רוצה שאני אוהב אותו למרות שהוא מבזה אותי השם? אני אעשה את זה בשמחה, כי אני יודע מה אתה נותן למי שעושה את רצונך. מה אתה רוצה, השם, שאני אקבל כל אדם בסבר פנים יפות, אפילו שהוא מזלזל בי, כן, אקבל אותו עם חיוך. שאני מתקשר אליו, הוא לא עונה לי, הוא יתקשר, אני אענה לו ראשון, אני אענה. זה מה שאתה רוצה, השם, בשמחה אני אעשה את זה. העבד שמכיר את אדוניו, שהאדון שלו רחמן, ירכיב אותך מרכבת המשנה, תחלכו על השולחן שלו, שגלו מה השולחן אביהם. הוא אליהם לבנים שגלו מה, אני אכניס לך לשולחן שלי, אומר השם. עם אמונה, אתה תכנס לשולחן של השם. והמאמין באמונה שלמה ביוצרו, שהוא מטיב ומרחם יותר מכל מרחם. אין רחמן כאלוהינו. רחמן כמשהו אלוהינו. וכל מה שעושה לו הכל לטובתו, אומר אורחות צדיקים. כל מה שאני עושה רק אני דואג לך, אכפת לי ממך, אומר השם.
ועתיד ליתן לו שכר גדול על מה שסבל. גם מה שאני עושה לך לטובתך, אני משלם לך. בדרך כלל אתה משלם לרופא, פה הרופא משלם לך. אני משלם לך, זה גם פיצויים, אומר השם. הגמרא אומרת, מאן דקייב לאזי לבאסיה. מי צריך את מי? החולה צריך את הרופא. הרופא לא בא לחולה. הרופא, החולה הולך לרופא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני בא אליך, אני מרפא אותך. ואני משלם לך גם. אם קיבלה מה שכרו, אני מנקי אותך. אתה מוריד לי את העוונות. כן, כשקיבלת את זה באהבה, תגיד לזה שגנב אותך, ואת אשתך שלא שמעה בכולך, ואת הבן שלך שמרד בך, ואת הגבאי שלא עלה אותך מפתיר, ואת הקבלן שלא בנה לך את הדירה כמו שרזית, אני מפצה אותך, אומר השם. יש אלוהים רחמן כזה, תגידו לי? יש? אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמשיחנו, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמשיחנו, נודה לאלוקינו, נודה לאדוננו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.